אוקיי, אז בוקר טוב, אני איתי לבנון. אנחנו, כמו שאתם רואים, המפגש שלנו היום הוא מוקלט, יפורסם באתר של הרשות בימים הקרובים. אני אתן ככה קצת פתיח ואני מיד אעביר את זה לחנן ברד, סמנכ"ל חטיבת הזנק. אז קודם כל, באמת ברוכים הבאים, שמחים שהצטרפתם אלינו מפגש על שלושת האתגרים בתחומי ההון האנושי. רק אתמול התפרסם הדוח שלנו עם האוצר על התרומה של ההון האנושי להייטק ועל החשיבות וההיקפים של רבע מהכנסות המדינה, שליש בעצם מתשלומי המסים על השכר, ובעצם הקטר של ההייטק ממשיך קדימה גם בימים האלה. אני בעצם, אפשר להסתכל על זה, תחשבו על זה כמו הייטק בשלישית, יותר חברות הייטק, מעל 9,000, יותר עובדים בהייטק, מעל 500,000, והשכר שהוא הולך ועולה, והוא מעל 30,000 ש"ח בממוצע. ובמפגש שלנו היום, אז אנחנו בעצם ייחדנו את שלושת הקולות הקוראים שיצאו בשבוע שעבר, כדי לשמוע אתכם, לאפשר לכם לשאול. אנחנו גם תוך כדי זה, אני מבקש את השאלות תרשמו בצ'אט, אנחנו נענה תוך כדי זה, וכמו שאמרתי זה מוקלט ואתם תוכלו גם לראות את זה לאחר מכן. את המיקרופונים אנחנו נבקש להשתיק, כי אנחנו באמת צפויים להיות פה 275, ולדעתי אנחנו גם ילך ויעלה. אז אנחנו מתחילים. מבחינת מה שיהיה לנו בשעה הקרובה, אז כמו שאמרתי, חנן ברד, סמנכ"ל הזנק, יפתח לגבי הנושא של הון האנושי, חטיבת הזנק ומסלול 44 שהוא קרן ההון האנושי, ולאחר מכן אנחנו נעבור את שלושת הקולות הקוראים. הראשון זה יזמות טכנולוגית למשרתי מילואים וחיילים משוחררים, השני נושא של בינה מלאכותית, איתור, הבאה וליווי חוקרים ומומחים מחו"ל, השלישי, נושא של הזנק להייטק, שלוחות הייטק בפריפריה, ואז אנחנו נעבור לכל הנושא של חטיבת התפעול, איך מגישים, בעצם מה אופן ההגשה ומה מועד ההגשה, בסדר? זה חייב להיות עד השעה 12, תשימו לב, גם אנחנו נחזור על זה מספר פעמים, וכמובן שאלות ותשובות נוספות. אז אני מעביר את זה לחנן, בבקשה. טוב, אז תודה רבה לכולכם שהגעתם, זה זמן מאתגר באמצע אוגוסט להגיע, לכן אחד הסיבות שהחלטנו לאחד את הקולות קוראים ביחד בוובינר אחד, זה כדי גם לא להעמיס יותר מדי, וגם כי חשוב לנו, אין המון זמן להגשות בשלושתם, וחשוב לנו כבר להתחיל את כל המידע שנדרש, ואת כל השאלות והתשובות שיש לכם אפשר באמת לכתוב פה בצ'אט. המידע כמובן, כמו שאמרנו, הווידאו הזה יעלה ליוטיוב ויהיה אפשר לשתף אותו ולראות את זה גם לאחר מכן. אז במילה, למי שבמקרה לא מכיר את רשות החדשנות, אנחנו הרשות הממשלתית שאחראית על קידום של הייטק וחדשנות טכנולוגית במדינת ישראל. אנחנו פועלים לחזק את התחרותיות של האב הישראלי כמוקד עולמי של חדשנות פורצת דרך, אבל לא פחות מזה גם לצמיחה מכלילה ולחוסן של כלכלת ישראל. כלומר, אנחנו רוצים שהפירות של ההייטק יתרחבו לכל המדינה, גם מבחינה דמוגרפית וגם מבחינה גיאוגרפית. שלושת הפעולות המרכזיות זה כמובן השקעה ישירה בתעשייה, השקעה בסטארט-אפים ובחברות בסיכון גבוה. הדבר השני, להיערכות לגלי הטכנולוגיה העתידיים, אנחנו מחפשים בעצם את התחומי העתיד שבהם ישראל יכולה להוביל ברמה העולמית, ומשקיעים שם מאמצים רבים. והדבר השלישי זה פעילות מאפשרת, הסרה של חסמים, רגולציה, ובין היתר הנושא של הון אנושי שלשמו הגענו היום. תקציב שלנו כמיליארד וחצי שקלים בשנה, מקבלים מעל 2,000 בקשות, שנה שעברה אפילו יותר, 3,000 בקשות, תמכנו ב-872 חברות, והתהליך שאנחנו בוחנים בעצם את הבקשות שמגיעות אלינו, זה בעזרת מומחים טכנולוגיים שעובדים איתנו, וגם פה בקולות קוראים, כל הבקשות שיוגשו ייבדקו על ידי מומחים טכנולוגיים או מומחים ספציפיים פה בתחום של הון אנושי, שיבדקו את הבקשות ובעצם יאפשרו לנו לקבל המלצות מקצועיות באיזה תוכנית כדאי לתמוך בוועדת ההשקעות שלנו. אתה יכול להמשיך?
מסלול 44, קרן ההון האנושי, קמה לפני מספר שנים, והיא בעצם פועלת בצורה של קרן השקעות תחרותית, שבהן התוכניות מתחרות זו עם זו, והיא מאפשרת התאמה לאתגרים המשתנים. המטרה שלה זה לתמוך בתוכניות הכשרה, הסבה, השמה, שנותנות מענה לאתגרים הגדולים בפיתוח של הון אנושי מיומן עבור תעשיית ההייטק. כמובן תוכניות שהן רובם חוץ אקדמיות, אנחנו לא פועלים בתוך האקדמיה, אלא תוכניות חוץ אקדמיות. הקרן הזאת פועלת בשיתוף פעולה מאוד צמוד עם הרבה משרדי ממשלה, למשל משרד העבודה, משרד לשוויון חברתי, משרד הביטחון, הנגב הגליל, החוסן הלאומי, גם משרד הכלכלה, והרבה פעמים התוכניות, גם התוכניות שנראה היום, הן בשיתוף פעולה רב ממשלתי. עד היום מעל 200 תוכניות הופעלו, הכשירו מעל 20 אלף איש להייטק, חלקם הכשרות עיוניות, חלקם הכשרות מעשיות, ואנחנו ממשיכים את זה למעשה היום. אתה יכול להמשיך. הקרן היא מאוד גמישה, אז היא מאפשרת התאמה לצרכים של כל תקופה, אז כמובן תוכניות של ערוצי כניסה להייטק, הנושא של אתגר הג'וניורים, אז היה לנו תוכניות ויש לנו גם, כמובן גם היום, הכשרה מעשית לג'וניורים במקום העבודה, כמה של שלוחות הייטק חדשות, הכשרות והסבות, הנושא של הכנסה של עוד אוכלוסיות בתת ייצוג בהייטק, אני חושב לאור מה שאיתי אמר, באמת המחקר הזה, אנחנו חייבים מכל בחינה להכניס עוד אוכלוסיות להייטק, וגם להרחיב את ההייטק לאזורים נוספים באזורי פריפריה, אז אנחנו עושים את זה גם בקרן הזאת. הנושא של פיתוח ושימור עובדים, גם במהלך העבודה, חשוב שהעובדים יגדלו, אז עשינו כל מיני תוכניות לקידום לתפקידי ניהול, במהלך העבודה, אפסקילינג, כלומר מידע נוסף שעובדים צריכים בשביל להצליח בעבודה שלהם, גם במהלך העבודה. בנושא של חול, אנחנו יש לנו היום קול קורא שנדבר עליו, אז גם היה לנו קולות קוראים בעבר, המטרה להחזיר ישראלים חוזרים, להחזיר אותם לישראל, ויזת חדשנות אנחנו מפעילים, ויזה שמאפשרת למומחים זרים להגיע לישראל ולקבל ויזת עבודה פה, זה במיוחד במקומות שמהם ממש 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 חסר עובדים, וברור לנו שאין תחליף ישראלי אפשרי ומספק, וגם כל הנושא של עולים חדשים, גם עולים פוטנציאליים וגם עולים לאחר שהם עולים לארץ. בטכנולוגיות מתקדמות, אז תחומי העתיד של ישראל, כמו שאמרנו, בין היתר קוונטום ואקלימטק ופודטק, AI, ביוקונברג'נס ושבבים, זה תחומים חשובים מאוד, ואנחנו מזהים חוסר של ידע בתחום הזה, חלק מהנושאים אפילו לא נלמדים עדיין באוניברסיטאות, ולכן אנחנו הרבה פעמים עושים תוכניות ספציפיות להכשרה עיונית או מעשית לטכנולוגיות המתקדמות. והנושא האחרון זה כל נושא היזמות, גם שם נדרשת הכשרה, אז יצאנו מוקדם יותר השנה בקול קורא להכשרות לניהול חברות הזנק, בקרוב נפרסם את התוצאות של זה, הכשרות ליזמות בבתי חולים, הכשרות ליזמות באקדמיה, תוכניות לרעיונאות, בעצם ליצירה של סטארט-אפים חדשים, כל הדברים האלה אנחנו יכולים לעשות עם הקרן ההון האנושי, ואת חלקם באמת כמו שאתם יכולים לראות, אנחנו גם ממשים היום בקולות הקוראים שנציג בפניכם, אתה יכול להמשיך. התקציב והמענק שניתנים בקרן ההון האנושי הם פיקסט, בסדר? הם בעצם אפשר לדעת מראש כמה אתם יכולים לקבל, אז בתוכניות של עד מיליון שקלים, תוכניות קטנות, אחוז המימון הוא 70%, זה אומר שהמענק שלנו הוא 700, ואתם נדרשים להביא 300 אלף שקלים ממקורותיכם, זה יכול להיות מהחברה עצמה, זה יכול להיות מדמי תשלום של אנשים, זה יכול להיות מתומכים אחרים או מעמותות, אבל אנחנו בעצם מחזירים 70% מהסכום של התוכנית. בתוכניות גדולות יותר של עד 5 מיליון שקלים, אנחנו משתתפים ב-50% ב-50-50, ובתוכניות מאוד מאוד גדולות, מעל 5 מיליון שקלים, אז אחוז ההשתתפות שלנו יורד ל-30%, ובעצם כחלק מהתוכנית אתם נדרשים להראות כיצד אתם תצליחו לעמוד בכל עלות התוכנית, גם עם החלק שלנו, אבל גם עם החלק שאתם נדרשים להביא. זהו, זה בקצרה, נכון? אנחנו מגיעים כבר לקולות קוראים, ופה אני אחזיר את השרביט לאיתי לבנון, אז תודה רבה לכולכם, ובאמת הרבה הרבה בהצלחה. כן, אז אנחנו נתחיל ברשותכם בקול קורא הראשון, אז יזמות טכנולוגית משרתי מילואים וחיילים משוחררים, בעצם הקול קורא הזה, אנחנו עושים אותו בשיתוף עם משרד הביטחון, האגף והקרן לחיילים משוחררים, שותפים שלנו, ולמעשה האתגר פה הוא בעצם לעזור, לסייע לכל אותם חיילי מילואים וחיילים משוחררים שבעצם יוכלו להשתלב
באמצעות ידע ייחודי, חשיפה, עידוד, כל נושא היזמות, החשיבה הרעיונאית, האקסלרציה. אנחנו ראינו לנכון שבמיוחד בשנה הזאת עם כל ה... גם חלק מהאנשי המילואים שנמצאים בלחימה חזרו, העסקים שלהם קרסו, מחפשים דרך חדשה, זאת אומרת גם אותם אלה שהיו בעלי עסקים ואנחנו רוצים עכשיו שייכנסו לעולמות הטק, וגם כאלה שהיו שכירים ורוצים עכשיו להיות בעצם יזמים, ולמעשה יוכלו גם בהיבט הזה של מספר הסטארט-אפים החדשים שנפתחים כל שנה, שבארבע-חמש שנים האחרונות נמצא במגמת ירידה, אנחנו נוכל להכניס עוד ועוד אנשי מילואים וחיילים משוחררים לעולמות היזמות ולהעלות את, את הגרף כלפי מעלה. אז זה גם כן אחד מהדברים שחשובים לנו לקדם. התוכניות, תוכניות עצמם בעצם יכללו, אנחנו רוצים שאתם תתכננו את התוכניות ותגישו אותן, יכללו את ה, בעצם את התכנים של היכרות עם ההיבטים הטכנולוגיים והכלכליים של עולמות היזמות, זיהוי אתגרים, ההיכרות עם עולם ההשקעות, נושא ההון סיכון, כל, בעצם כל השיטות, כל המתודולוגיה, איך לחשוב יצירתי, איך בעצם להתמודד עם סיכונים, לראות את ה, בעצם את ההתפתחות העתידית, וכמובן לרתום עוד ועוד אנשים לחזון של כל יזם ויזמת. אז זה בעצם התוכנית צריכה לכלול. ובנוסף זה יכול לכלול כל נושא של התנסויות, תיקוף הרעיון, פיתוח הרעיונות, סימולציה, פרויקטים אישיים. זאת אומרת, אנחנו רוצים שיהיה להם כמה שיותר ויותר כלים בדרך החדשה הזאת, בדרך להיות יזם ויזמת בהייטק הישראלי. וכמובן כל הנושא של בעצם של אקסלרציה, של הליווי של היזמים שכבר הקימו. זאת אומרת, גם אם יש כאלה שכבר התנסו פעם אחת, אז אנחנו נרצה לתת להם עוד ועוד התנסויות ולחשוף אותם לעוד תכנים, לחיבור למנטורים, לכל הנושא של הקרנות. אז זה מבחינת החמישה, בעצם חמשת התכנים של התוכניות האלה צריכות לכלול. מבחינת הזכאות זה יהיה, כמו שאמרתי, לחיילים משוחררים שבעצם 5 שנים מיום השחרור, או לאנשי מילואים, לפי מה שקבוע בחוק, והיום זה עד גיל 40-41. מבחינת ה... רף התקציב, אז חנן הזכיר את זה בהתחלה, זה גם נכון לגבי הקול קורא הזה, בעצם תוכניות של עד 1,000,000 שקלים יקבלו מימון של 70%, שזה 700,000 ש"ח, והם דרשו להראות את הנתח המשלים, את המאצ'ינג הפרטי של 300,000, ואם זה תוכניות שבין 1,000,000 ל-5,000,000, אז המימון שלנו יהיה 50% מהיקף התוכנית, ואנחנו נשמח שהתוכניות יהיו אפילו כמה מחזורים. זאת אומרת, יכול להיות סתם לטובת הסימולציה מחזור של תוכנית לחצי שנה, אבל בתוכנית שתגישו, תשימו לב, אתם יכולים להגיש או לשנה, ואז יהיו 2 מחזורים שכל אחד מהם חצי שנה, או אתם יכולים להגיש תוכנית יותר גדולה שהיא שנתיים, ואז אם המחזור אחד הוא חצי שנה, אתם יכולים להגיד אנחנו מגישים תוכנית של 4 מחזורים. בסדר? זה הכוונה שאנחנו רושמים פה, שהתקופת ביצוע היא 12 או 24 חודש, שאם יש לכם כמה מחזורים של תוכנית, אז שימו לב שהסייקלים האלה יהיו עד 12 או עד 24 חודש. אז זה לגבי הקול קורא הראשון. אני עובר לקול קורא השני. כמו שאמרתי בצ'אט, אני רואה שכבר אנשים מתחילים לרשום, אז אנחנו מיד גם נענה, וגם כמו שאמרתי, יש גם בסוף עוד פרק זמן ששמרנו. הקול קורא השני, אתגר אחר, גם בתחום ההון האנושי. אנחנו זיהינו שיש לנו בעצם מחסור בתחום הבינה מלאכותית, במיוחד בנושא של מומחים וחוקרים. לפי המחקר שעשינו עם מוסד שמואל לימן, יש לנו מחסור בארץ של כיום באזור בין ה-2,000-2,500 איש, ולכן אנחנו היינו רוצים לראות איך אנחנו בטווח המיידי
לא ממתינים עד שהם יסיימו את שערי האקדמיה, איך אנחנו מביאים להייטק הישראלי את אותם אנשים, את אותם טאלנטים שחסרים, בשיטה בעצם באמצעות הון אנושי שהוא כבר מנוסה וכבר מגיע מחו"ל. אז אני עובר בעצם לעיקרי הקול קורא הזה. כמו שאמרתי, כל הנושא שאנחנו נצפה שתוכניות יוכלו לעשות תהליך של איתור, תרגות, הבאה של אותם חוקרים ומומחים מחו"ל לארץ, ותכף נדבר על האוכלוסיות, על קהל היעד. אז כמו שאמרתי, זה כאלה שיש להם כבר תואר אקדמי, יש להם כבר ניסיון, בסדר? הם לא ג'וניורים, ולכן הדגשנו שזה צריכים להיות מומחים או חוקרים. ושמנו פה גם תחומות מבחינת המשרות עצמם, אם זה בתחום ה-Generative AI, NLP, וזה יכול להיות במגוון תחומים של בינה מלאכותית, בסדר? גם השבוע שוחחתי עם עוד אנשים שכבר הקשו לקול קורא הזה, אז כמו שאתם רואים למטה, זה יכול להיות בתחום של חקלאות, רפואה, חדשנות רפואית, תחבורה, אנרגיה ירוקה, אבל כל הנושאים שמחוברים ל-AI, לבינה מלאכותית. כמו שאתם רואים, אנחנו כבר מעל 100 איש, בסדר? בזה, אז אנחנו רואים ש... יהיו לנו לא מעט תוכניות שיקשו. הכל קורה. אז כמו שאמרתי, הוא מיועד לגופים שיש להם כבר איזשהו ניסיון, יש להם ידע בעבודה מול חו"ל. בסוף האתגרים של להביא הון אנושי מחו"ל הם לא פשוטים, ולכן אנחנו היינו רוצים שזה גופים שכבר התנסו וצברו מיילג' בתחום. גם כל הנושא ש... כשהם יגיעו לארץ צריך לתמוך גם בבן, בת זוג, במשפחה. בעצם כל התהליך עצמו הוא, אנחנו מדברים על 4 קלאסטרים שהם עולים, מועמדי עלייה מה שנקרא, ישראלים חוזרים, זכאי חוק השבות, או הקהל יעד הרביעי שזה מומחים זרים כאלה שאין להם, אנחנו רואים לנכון שמדובר על כמה עשרות בודדות, אז אנחנו גם מסתכלים על האוכלוסייה הזאת. וכמובן צריך לעשות את ההתאמה מבחינת הפרט. אז יש לכם פה את מה שהזכרתי קודם, את הפירוט של הקלאסטרים, בסדר? 4 הקלאסטרים, וגם פה תראו, אין לנו ציפיות שעכשיו יבואו אלפים על אלפים. אנחנו מדברים פה על תוכניות איכותיות שהביאו לנו כל תוכנית, בוא נגיד כמה עשרות בודדות לתוכנית, בסדר? בסוף זה צריך להיות מאוד מאוד איכותי, מאוד מתורגעת עם כל המעטפת מה שנקרא. החוקרים צריכים להיות לפחות עם תואר שני ומעלה בתחומים שהזכרתי, ואם מדברים על תואר, אז בדרך כלל מי תוכנה, מדעי המחשב, הנדסת חשמל, מדעי הנתונים, מתמטיקה, וניסיון של לפחות 3 שנים בתעשייה. אז עוד 2 שקפים לקול קורא, אז אני מעביר לקול קורא הבא. המיקוד שלנו, כמו שאמרתי, התוכניות שאנחנו נקבל, אנחנו נרצה שהם יכללו פירוט של היקף המשתתפים בתוכנית, בסדר? באיזה מדינות אתם תרצו להתמקד? כל מדינה או כל יבשת יש לה כמובן את האתגרים שלה, ובעצם כל אחד מהם יש את האתגרים שלה, ולכן חשוב לנו בתוכנית לדעת לאיזה מדינה אתם מכוונים, מאיזה מדינה יגיעו המשתתפים בתוכנית. וכמובן, מה התוכנית מכילה, איזה סיוע, איזה בעצם, איך אתם הולכים לעשות את זה, איך אתם הולכים, אם זה ישראלים חוזרים, אם זה עולים, ואם זה מומחים זרים, איך בעצם אתם הולכים להגיש את התוכנית ואיך אתם הולכים לבצע אותה, שכמובן צריך להיות חיבור בקצה גם לחברות עצמן, ולכן אנחנו רוצה שבתוכנית אתם תכללו את אותם חברות שאתם רואים לנכון שיקלטו את אותם מומחים. לגבי קהל היעד של מומחי זר, אז שמנו פה
יש לנו עם רשות האוכלוסין תהליכים בשנים האחרונות שדרכם קיצרנו את ה-SLA לרמה של ימים בודדים. פעם זה היה תהליך אישור עבודה, מה שנקרא Batch Time לכל המומחים הזרים, זה היה חודשים, היום זה ברמה של ימים בודדים, מתחת ל10 ימים, אז יש פה גם את ממש את הנוהל עצמו, אפשר להיכנס אליו, הוא פתוח, איך זה בעצם מתבצע, זה נוהל מאוד פשוט. וגם פה אנחנו נרצה שהמשתתפים של התוכנית, אנחנו נעשה איזשהו מבחינת החיבור וההשמה, שתכללו בתוכנית מי עם החברות הפוטנציאליות לקלוט את אותם מומחים זרים, ואיך אתם הולכים ללוות אותם במהלך השהייה שלהם בארץ. אני רק אגיד שמומחה זר זה 63 חודש, זאת אומרת זה 5 שנים וקצת שאפשר בעצם להעסיק אותו מבחינת רשות האוכלוסין. קו הכסף, אז גם פה אנחנו מדברים על 70% מימון עד 1 מיליון שקלים, 50% בין תוכנית שבין 1 ל-5 מיליון, ואם זה מגה תוכניות מעל 5 מיליון אז זה 30%. בסדר? פה מבחינת קו הכסף. ואנחנו בו עוברים לקול קורא השלישי, שהוא בעצם הרחבה של תוכנית שעשינו שנה שעברה של ג'וניורים, של הזנק להייטק, שתוכנית שהתחילה לפני מספר חודשים וכבר יש לה הצלחות, ו10 זכיינים כבר הכניסו ג'וניורים לחברות. אז בעצם עכשיו אנחנו מרחיבים אותה ומתכוונים לראות איך אנחנו מעבירים את ההייטק לאזורים המחוקים, לדרום, לצפון, ומרחיבים, וכמו שאמרתי בפתיח, שיותר ויותר אוכלוסיות גם שנמצאות מה שנקרא שעה וחצי, שעתיים מאזור תל אביב הרצליה, שיכנסו יותר להייטק. ואני מפה מעביר את השרביט לחר עבד אל רזק, שתציג את הקול קורא הזה. שלום לכולם, אני חר ואני מנהלת תוכניות לגיוון דמוגרפי בהייטק ברשות החדשנות בחטיבת הזנק, ואני אציג לכם את הקול קורא הזה ואת המטרות ומה משיגים ומה מקבלים. לא שומעים כל כך. אני אנסה לדבר יותר חזק, זה יותר טוב עכשיו? כן, יופי, מעולה. אז מטרת התוכנית בעצם לתת בוסט לחברות שנמצאות בתהליך של בחינה לפתיחת שלוחה בפריפריה. זה פחות מדבר לחברות שממש לא בכיוון ולא חושבות על זה, אבל מי ששם או חושבת על זה, זה יעזור לה מאוד. ויש כמה מטרות לתוכנית הזאת. אחת, מיצוי הון אנושי פוטנציאלי שנמצא בפריפריה הגיאוגרפית מחוץ למוקדי ההייטק באזור המרכז. גיוון מוקדי התעסוקה בהייטק בארץ, והפחתת חסמים של חברות הייטק שרוצות לעשות פיילוט ראשוני ופעילות בפריפריה. אנחנו משתתפים איתם בסיכונים של הכנסת עובדים חדשים וליווי כל התהליך הזה. אנחנו גם דרך התוכנית הזאת נותנים אפשרות לקבל כלים לשחקנים האזוריים, המרכזי חדשנות טכנולוגיים שנמצאים בפריפריה, וזה יעזור להם למשוך פעילות של חברות הייטק לאזור שלהם. וכמובן אנחנו רוצים ומקווים להרחבת מוקדי חדשנות טכנולוגיות בפריפריה והרחבה של מערכת החדשנות הישראלית באזורים האלה. איתי, אתה יכול להעביר? כן. אז הרעיון הוא לא חדש, יש דוגמאות לחברות שעשו את זה ופתחו שלוחות משניות בפריפריה. אמדוקס פתחה בשדרות, PM גם בשדרות, קואליטסט גם פתחה בשדרות, פגאיה חברת פינטק פתחה סניף במרכז חדשנות נורת'מד בסכנין, התחילו עם 5 עובדים ולאט לאט העלו את המספר, והשנה הם מרחיבים ל-20 ומשהו עובדים. אז זה מודל שקיים ואנחנו פשוט רוצים לעשות לו סקייל והרחבה. אז מי קהל היעד? אנחנו מכוונים כן לחברות הייטק, שבסופו של דבר הן האנד יוזר של הדבר הזה, אבל לא רק. אנחנו רוצים לראות שחקנים נוספים,
זה יכול להיות עמותות שעוסקות בקידום אוכלוסיות או בקידום הייטק לנשים ואוכלוסיות אחרות, מרכזי חדשנות, גורמים מתכללים שיכולים לקדם את השלוחות, אם זה חברות כלכליות שעובדות עם עיריות או אם זה מועצה מקומית. מרכזי חדשנות טכנולוגיים הם יכולים להגיש יחד עם מי שהזכרתי מקודם ועמותות. זה אומר שכל אחד יכול להגיש לבד או כולם ביחד יכולים להגיש, חברת הייטק עם מרכז חדשנות עם עמותה שיחברו יחד או כל אחד לבד. איתי? אז איך זה עובד? המימון בעצם מיועד לחברות הייטק כי הן בסופו של דבר מעסיקות את העובד, והתשלום שלנו הוא עבור ההכשרה וליווי וסבסוד שכר של אותו עובד, ותכף אני אסביר מה הקלאסטר של העובדים כולל. מסגרת תקופת הביצוע זה 12 חודשים או 24 חודשים. הגופים שאנחנו נבחר, חברות או זכיינים, ידרשו להפעיל את התוכנית תוך 6 חודשים על ידי הקמת שלוחה אחת לפחות שתפעל לחצי שנה. את שאר השלוחות או מספר יותר גדול של עובדים יכול לבוא בהמשך. אני נותנת דוגמה. אם גוף מגיש על 3 שלוחות, הוא לא חייב להפעיל את כולן מההתחלה או להביא את כל החברות שהתחייבו להפעיל את השלוחות ב6 חודשים. יש לו מ-12 עד 24 חודשים ליישם את כל התוכנית שהוא הגיש ואושרה. התשלום של התוכנית הוא 35% מקדמה מהתקציב המאושר, והשאר לפי הצלחה והוצאות בדיווח הוצאות. השלוחות כמובן הם יהיו עוגן ראשוני ועם פוטנציאל להרחבה ולמשוך חברות נוספות בעתיד. בעת ההגשה לגורמים מתכללים אזוריים שיגישו, חובה להציג את החברות ההייטק השותפות, מי הן מתכוונות להביא. אנחנו לא רוצים לראות ממש מסמך חתום של החברה, אבל שם של חברה או letter of intent שהחברה הזאת כן עתידה לפתוח שלוחה באזור הזה, כמובן עם מספר עובדים. חברות הייטק שמגישות הן חייבות לציין את היישוב שהן מתכוונות לפתוח שלוחה שם, במספר העובדים המתוכנן. אם אני מסכמת את העקרונות של המודל, איתה אתה יכול להעביר? איתה, כן. אז אם אני מסכמת את העקרונות של מודל השלוחות, אז אפשר להגיש תוכנית עבור שלוחה אחת או יותר, אבל לפחות שלוחה אחת כמובן. שלוחה אחת, אנחנו מדברים על סניור פלוס 5 ג'וניורים. כל הקלאסטר הזה של העובדים חייב להיות 3 ימים בשבוע פיזית בשלוחה באותו אזור פריפריה. גם העובדים החדשים חייבים להגיע מהפריפריה. העובדים החדשים חייבים לעמוד בהגדרת ג'וניור זכאי הכשרה מעשית בהתאם לנהלים של מסלול 44, ושם בנהלים שאני מזמינה את כולכם להסתכל לא רק על הוראות המסלול, אלא גם לעיין בנהלים של המסלול, כי שם גם יש את ההגדרות של מי זכאי להכשרה מבחינת ג'וניור, ויש את כל מה שאנחנו מכירים בהוצאות, וכל הנהלים של המסלול הזה נמצאים בתוך הדפים האלה. הסיניור, העובד הבכיר שילווה את העובדים החדשים, לא חייב להיות מהפריפריה, אבל רצוי שכן. אז אם אני מסבירה פה את העלויות, מה אתם מקבלים בסוף, תוכנית של שנה עבור שלוחה אחת, היא בעצם כוללת עלות הכשרה וליווי, 100,000 שקל, מימון 6 חודשים ל5 ג'וניורים, מקסימום 35,000 שקל לאדם. אנחנו מדברים על, שאנחנו מסתכלים על זה, זה 50,000 שקל לבן אדם, אבל
העלות של האחוז מימון שלנו זה 70%, אז זה מביא אותנו מ35,000 לאדם, ולסיניור עד 30,000 שקל לחודש עד 9 חודשים, בסך הכל 500,000 שקל לשלוחה. תינתן עדיפות לשלוחות שישלבו אוכלוסיות בציוד חסר בהייטק. ואם הזכרתי קודם את אחוז המענק, אז מתקציב מאושר, אז אם אתם מגישים תוכנית עד 1,000,000 שקל, תקבלו מענק של 70% מהתקציב המאושר. תוכנית בתקציב מבוקש מ-1,000,000 עד 5,000,000, מענק של 50% מהתקציב המאושר. ובמקרים מיוחדים, ועדת המחקר תחליט שהתוכנית ברמת חדשנות, אם היא ייחודית מספיק וחדשנית ברמה גבוהה מאוד, היא תוכל לאשר מתן מענק בשיעור חריג מ-60 עד 70%. מה קורה אחרי שאתם מגישים את הבקשה, ולפני שענבל מסבירה לנו איך אתם מגישים, רק אני מסבירה קצת על התהליך. התוכנית, אתם אמורים להגיש תוכנית עד ה-25.9 עד שעה 12, 12 ודקה, תוכנית שתוגש ב-12 ודקה לא תתקבל, אז תקפידו להגיש את התוכניות לפני ואל תחכו לרגע האחרון, כי תמיד יש חוק מרפי ויש בעיות באינטרנט, או שהקליטה שלנו מאוד עמוסה ופתאום יש בעיות, ועדיף לא לחכות לרגע האחרון. לאחר שלב הקליטה, תוכנית עוברת לבדיקה של צוות הון אנושי ולפעמים גם צוות טכנולוגי שמתלווה, זה מערך טכנולוגי בעצם שמשלב גם בודק הון אנושי. תהליך הבדיקה אורך 3 עד 4 שבועות, במהלכו גם הבודקים נפגשים איתכם עם מגיש הבקשה והצוות שהוא רוצה שיציג, ובודקים את כל האפקטיביות שלה, ובגמר תהליך הבדיקה כותבים חוות דעת שמוגשת לוועדה, שבסופו של דבר מקבלת את ההחלטה לתת את המענק או לאשר את המענק או לא לאשר את המענק. ולאחר מכן, לאחר קבלת הפרוטוקול החתום בדצמבר 2024, אתם יכולים להפעיל את התוכנית ואת התיק ולקבל את המקדמות. אני מציינת פה תוכנית שדומה מאוד לתוכנית שלנו, אך שונה גם. אני תכף אציג את ההבדל בינינו לבין התוכנית הזאת. התוכנית הזאת היא של משרד הכלכלה, הוראת מנכ״ל 418 לחלק מהחברות, אם יש חברות פה, הדבר הזה מוכר. תוכנית שבעצם גם מסבסדת שכר של עובדים באזורי פריפריה בירושלים. הם מדברים על תקופת העסקה של 15 חודשים, היקף מענק של 20 עד 30% מעלות שכר של עובדים ועד 135,000 שקלים. יש פה תמהיל של עובדים. אם בתוכנית שלנו אנחנו מדברים על ג'וניורים, הם מדברים על תמהיל שונה. יש תמהיל של עובדים חדשים, עובדים שהם בשכר ממוצע ועובדים עם שכר גבוה. האזורים אותם אזורים, אזורי עדיפות לאומית וירושלים, וגם פה לפחות 5 עובדים, מתוכם 60% לפחות מתגוררים באזור הפריפריה. המועד שאמורים החברות להגיש ולהתחיל לפעול זה 1 במרץ, והתקציב של התוכנית הכולל 14 מיליון. התאריך האחרון להגשה 16 לספטמבר. אני מדגישה פה שההבדל בינינו לבין משרד הכלכלה, שמשרד הכלכלה פונה ישירות לחברות מהתעשייה וסקטור ההייטק. אנחנו גם פונים לחברות האלה, אבל לא רק. הקול קורא שלנו פתוח, כמו שהזכרתי, לעמותות וארגונים מהמגזר השלישי וגם למרכזי חדשנות שיכולים לגשת, וזה הבדל משמעותי. אז למי שמעוניין יכול לחפש את הקול קורא של משרד הכלכלה בעמוד שלהם ולרשם שם
הם גם מקליטים באותו זמן שלנו וובינר, וכמובן יפיצו אותו ותוכלו ליהנות מהתוכניות הממשלתיות לקידום הפריפריה. מעולה, אז תודה תודה רבה. רבה חן, ואנחנו נעבור ברשותכם לענבל, שתסביר בעצם על כל הנושא של איך הולכת להיות ההגשה. אז ענבל, בבקשה. בוקר טוב לכולם, רואים את המסך? כן. כן. מצוין. אז בוקר טוב לכולם, אני ענבל, אני רפרנטית קליטה במחלקת קליטת בקשות בחטיבת התפעול. בהמשך לכל מה ששמעתם עד עכשיו, שמעתם יותר על מהות הקולות קוראים והמסלול. אני הולכת לתת דגשים שהם יותר טכניים על אופן הגשת הבקשה. אז נתחיל רגע ממועדי ההגשה עצמם. נגעו בזה, אני אגע בזה שוב כי זה מאוד מאוד חשוב. יש מועד הגשה גם בתאריך וגם בשעה. השעה ביום, 12 בצהריים בדיוק, היא שעה קבועה לכל הקולות קוראים. אחרי השעה הזאת לא נוכל לקבל בקשות. ולכן חשוב מאוד, גם אם אתם מכירים את האתר של הרשות, הגשתם בקשות בעבר, ובטח אם זאת הגשה ראשונה, להתחיל להכין את הבקשה מספיק זמן מראש, עדיף לא יום לפני. יש טפסים שצריך לצרף, יש טופס מקוון שצריך למלא בו הרבה הרבה שדות חובה, ולכן שימו לב שאתם מגיעים מוכנים ומכינים את הבקשה מספיק זמן מראש, כדי שתעמדו במועד ההגשה ולא נאלץ חלילה לדחות בקשה שיכול להיות שהיא טובה ומצוינת בגלל דברים טכניים כמו אי הגשה בזמן למועד ההגשה. אז מי יכול להגיש בקשה? אני אומרת את זה בקצרה, תאגיד שהתאגד ונרשם כדין בישראל. איתי וחיר נגעו בזה יותר מדויק לכל קול קורא. מבחינת תהליך הכנת הבקשה, אז לפני שאתם פותחים בעצם את הקול קורא ומתחילים למלא טפסים, חשוב לקרוא כמה נהלים ודף מסלול. אז יש לכם את הדף מסלול באתר רשות החדשנות, יש לכם את ההוראות של הדף מסלול הזה, יש לכם לכל קול קורא עמוד באתר רשות החדשנות, ואת הנהלים עצמם שאני כבר אפרט אותם. הנהלים של רשות החדשנות שחשוב שתכירו בטרם אתם מגישים בקשה, בדגש על נוהל 201-202, חשוב מאוד לקרוא את הנהלים האלה, לראות שזה רלוונטי עבורכם, שאתם עומדים בתנאים הללו על מנת להגיש את הבקשות, ויש נהלים נוספים. הכל נמצא כמובן באתר רשות החדשנות, אפשר לחפש את הנוהל לפי המספר שלו ולמצוא. אז ככה, הגענו לאזור האישי, ההגשה של הבקשה נעשית באופן מקוון דרך האתר של רשות החדשנות. כשאתם מגיעים לאתר, אתם תראו מצד ימין כניסה לאזור האישי. אם יש לכם כבר יוזר, מצוין להיכנס עם היוזר עצמו. אם לא, אתם צריכים לעשות יוזר חדש. ברגע שהכנתם יוזר חדש, אתם תראו משהו ראשוני, לפני שמתחילים את התהליך, תצטרכו לסווג את עצמכם ולבחור את המסלול שאליו תרצו להגיש את הבקשה. חשוב מאוד שתסווגו את עצמכם כמו שאתם, החברה שלכם, יהיו שם כל מיני אופציות, כי בחירה של תאגיד או יזם לא נכון מונע בחירה של מסלול. אחרי שבחרתם את הסיווג הנכון שלכם, ייפתח לכם אופציה לבחור את המסלול הרלוונטי, שבמקרה שלנו זה פיתוח הון אנושי עבור התעשייה עתירת הידע בישראל. אז זה ככה מבחינת זה, זה רק צילום מסך כדי שיעשה לכם סדר בתהליך הראשוני. אז איך זה עובד? אחרי שכבר נכנסתם לאזור המקוון, לאזור האישי, והתחלתם למלא את הבקשה, מלבד הטופס המקוון, יש לכם כמה טפסים שאתם צריכים לצרף. טופס בקשה, זה טופס בקשה ייעודי לכל קורא שעליו אתם מגישים בקשה, אוקיי? הוא נקרא הצעה לתוכנית לפיתוח הון אנושי עבור התעשייה עתירת הידע, יש לכם לבחור שם אשכול 1 עד 5 או אשכול 6, זה טופס שהוא חובה. זאת אומרת שלא יינתן להגיש, המערכת לא תיתן לכם להגיש בכלל בקשה ללא הטופס הזה. נוסף על הטופס הזה, אתם צריכים להגיש טופס של תקציב בקשה, גם פה יהיה לכם בחירה ברגע שתפתחו את התקציב לבחור את המסלול הרלוונטי של מסלול 44. תעודת התאגדות, זה טופס חובה רק עבור חברות שמגישות בפעם הראשונה לרשות החדשנות, אישור ניהול תקין בתוקף או אישור על הגשת מסמכים, וטופס ריכוז משאבים, זה במקרה שבאמת יש לכם יותר מבקשה אחת ברשות, והיא חופפת בתקופות הביצוע. זה מבחינת הטפסים.
דגשים טכניים להכנת הבקשה. אז קודם כל, לוודא שאתם באמת עומדים בתנאי הסף של המסלול, זה מאוד מאוד חשוב. תראו שבאמת אתם עונים על כל הקריטריונים, הם רשומים ומופיעים באתר רשות החדשנות, אז שווה לקרוא את זה לפני ולראות שזה בכלל רלוונטי. כשאתם ממלאים את האקסל לטופס הבקשה, עדיף ורצוי לעשות את זה עקב לצד אגודל עם הנהלים של הרשות, כדי לראות שקודם כל אתם ממלאים את זה כמו שצריך, ודבר שני, שזה באמת אכן אתם ממלאים את זה כמו שנדרש לבקשה הזאת. צריך להגדיר תקופת ביצוע שהיא יכולה להיות עד 24 חודשים, שימו לב לזה בקולות קוראים הנוכחיים, ניתן להגיש בקשות שהן עד 24 חודשים של תקופת ביצוע, לא יתקבלו בקשות מעבר לתקופת ביצוע של 24 חודשים. חשוב למלא את כל התנאים וכל השדות בטפסים. אתם תראו שבטופס המקוון, ברגע שתעברו שלב, אם יש שדה חובה שלא מילאתם, הוא יחזיר אתכם חזרה אחורה, הוא יסמן לכם סימן קריאה אדום, ולא תוכלו להגיש את הבקשה. אז תשימו לב שאתם ממלאים את כל השדות הרלוונטיים, ואם קופץ לכם איזשהו סימן קריאה, לחזור אחורה ולמלא. זה סעיף חשוב, סעיף 5. הנתונים צריכים להיות זהים בין כל טופסי הבקשה. יש לכם וורד, יש לכם אקסל, ויש לכם טופס מקוון. זאת אומרת שאם הגשתם תקציב של 2 מיליון, תקציב של 2 מיליון צריך להופיע בכל הטפסים. וחשוב מאוד להקפיד על זה, זה רלוונטי גם לתקופת ביצוע וגם לתאריכים וגם לתקציב. כל הדברים האלו צריכים להיות זהים בין כל טופסי הבקשה. עכשיו אני רגע רוצה להגיד משהו לגבי טופסי הבקשה. יכול להיות שבעבר רציתם להגיש בקשה או לפני כמה חודשים נכנסתם והורדתם את הטפסים. הטפסים עוברים עדכון כל כמה זמן, יש להם עדכון גרסה. ולכן כשאתם ניגשים לפתוח עכשיו בקשה חדשה ולהגיש אותה, תורידו את המסמכים האחרונים שמופיעים באתר רשות החדשנות. אלה המסמכים הכי עדכניים, בגרסה הכי עדכנית, ואלו המסמכים שאנחנו יכולים לקבל. אז מבחינת המערכת המקוונת, חשוב לראות שבאמת יש לכם יוזר פעיל למערכת של רשות החדשנות, לבחור את המסלול הנכון, כמו שנגעתי כשהראיתי לכם את הצילום מסך, פיתוח הון אנושי עבור התעשייה, עתירת הידע בישראל. חשוב למלא את כל הפרטים הכלליים, את אנשי הצוות, נתונים פיננסיים רלוונטיים ונתונים כלליים על הבקשה, תיאור הבקשה, נושא התוכנית וכולי. אני לא נוגעת בסעיף 4, דגשים לתקופת הביצוע והתקציב. אז מסגרת הזמן שבה תתבצע הפעילות המאושרת ובה הרשות תכיר בהוצאות עבור התוכנית המאושרת. זה מה שזה אומר מבחינת תקופת הביצוע. חשוב שתגדירו תקופת ביצוע מבוקשת שזהה בכל הטפסים. תקופת הביצוע יכולה להתחיל, שימו לב, מחודש הגשת הבקשה המלאה והתקינה. זאת אומרת, מי שמגיש כבר מהחודש, לדוגמה, אל תגישו לדוגמה על יולי. אוקיי? בקשה יכולה להתקבל מחודש הגשת הבקשה המלאה והתקינה. אני ממשיכה. מבחינת התקציב המבוקש, אז חשוב שהוא יהיה סך תקציב מתוכנן לביצוע התוכנית, כולל המאצ'ינג, ועל המבקש להגדיר את התקציב המבוקש בהתאם לתקרות המותרות במסלול, ובהתאם לנהלי המסלול, שזה חוזר לשקף הראשון, חשוב למלא את הטפסים ולהגיש את הבקשה בהתאם לנהלים ולאחר שקראתם את כל מה שנדרש. מימון משלים, אני נוגעת בזה ממש ממש בקצרה. אז מימון משלים הוא בעצם מימון לתוכנית מאושרת שניתן על ידי מגיש הבקשה או על ידי גורם מממן אחר שאינו גורם ממשלתי או רשות החדשנות, במישרין או בעקיפין, המשלים את המענק להיקף של 100% מהתקציב המאושר. הוא יכול להגיע ממספר מקורות, זה יכול להיות משקיע חיצוני, השקעה של בעלי מניות, חשבון בנק וכולי. חשוב שתהיו בעלי יכולת להראות מימון משלים כבר מעת הגשת הבקשה. בסדר? זה חשוב. אז קליטת הבקשה. אחרי שאתם מגישים את הבקשה שמתבצעת באופן מקוון וצירפתם את כל הטפסים, אצלנו במחלקת קליטה מתבצעת בדיקה ראשונית. אם הבקשה לא תקינה ונדרשת בהשלמות ותיקונים, תתבצע איזושהי דחייה, אתם תקבלו מייל מאוד מאוד מפורט ומסודר איפה בדיוק היו חוסרים ודברים שנדרשים בתיקון, וכמובן את הדדליין שלכם לתיקון. אני אומרת שוב, ככל שתקדימו ותעשו את זה מספיק זמן מראש, יהיה לכם הרבה יותר זמן פציעות, מה שנקרא, והרבה יותר זמן לתקן דברים, ולא תהיו לחוצים לעמוד בדדליין של מועד ההגשה. ובמידה והבקשה תימצא תקינה, אז יתקבל אישור על הקליטה עצמה, והיא תעבור למינוי של צוות בדיקה. אז מה בעצם קורה אחרי הגשת הבקשה? היא עוברת את הבדיקה הראשונית על ידי מחלקת הקליטות, לאחר שהיא נקלטת, היא עוברת לבדיקה מקצועית,
יהיה איזשהו מפגש עם צוות הבדיקה, הוא יכול להיות מפגש זום או פיזי. גיבוש חוות דעת כוללת על ידי הבודקים המקצועיים, לאחר מכן יהיה דיון בבקשה בוועדת המחקר, ותתקבל שליחת תשובה לחברה בנוגע להחלטת הוועדה. לאחר אישור הוועדה, אז קודם כל אם קיבלתם את האישור, ברכותיי. על מנת לקבל את המקדמה ולהתחיל בעצם במימוש המענק, צריך להפעיל את התיק. איך עובד הפעלת התיק? יש ארבעה שלבים. השלב הראשון הוא באמת לראות עמידה בתנאים מקדמיים ויכולת הצגת מימון משלים. תנאים מקדמיים יכולים להיקבע בסוף הוועדה ויכולים גם שלא, בסדר? אבל אם בסוף הוועדה נקבע שאתם צריכים לעמוד באיזשהם תנאים מקדמיים, חשוב שתעמדו בהם. השלב שני הוא בעצם מסמכי ההפעלה שאתם מקבלים מהרשות, לאחר מכן תהליך של חתימת כתב התחייבויות וכתב אישור, ולבסוף כניסת האישור לתוקף, קבלת מקדמה ותחילת ביצוע של התיק. זה שקף מאוד מאוד כללי, רק כדי לעשות לכם סדר בראש על גלגולה של בקשה. מהרגע שאתם מגישים את הבקשה, הבדיקה, הוועדה והתשובות, מדובר על בערך 11 שבועות ממועד ההגשה האחרון. אוקיי? לאחר מכן זה כבר מה שדיברנו, קבלת מקדמה, בין לבין יהיו כל מיני בקשות לשינויים, דיווחי ביניים, לאחר מכן סגירת התיק ומה שקורה בסוף הבקשה. שקף חשוב, אני רוצה רגע שתעשו לכם צילום מסך. באתר רשות החדשנות, אני מניחה שחלקכם מגישים פעם ראשונה, חלקכם לא, באתר רשות החדשנות יש סרגל, ועליו באמצע רשום מידע שימושי. תיכנסו למידע השימושי הזה, מופיע בו גם מדריך למשתמש, גם שאלות נפוצות. אני בטוחה שהרבה שאלות שיכול להיות שעולות פה תוך כדי עכשיו המיטינג, יכול להיות שהתשובה כבר נמצאת שם, אוקיי? זה שאלות שהרבה חברות היו שואלות והרבה לקוחות היו מציפים, אז כבר נעשה לכם איזשהו מאגר של שאלות תשובות, תעזרו בו, כולל המדריך למשתמש הזה שהוא מאוד מאוד יעיל. אז יש לכם פה את המייל של מחלקת קליטה, בסדר? זה לכל מיני שאלות בנושאי נהלים ואיך מגישים את הבקשה. שאלות בנושא ספציפית התוכנית, אז יש לכם פה את המייל של חטיבת הזנק. לשאלות ועזרה בנושא המערכת המקוונת והאזור האישי, גם ממליצה לעשות פה צילום מסך, למרות שזה מופיע באתר הרשות. יש לנו מערך של שירות לקוחות. הרבה לקוחות בפעם הראשונה נתקעים, בוחרים אולי מסלול לא נכון, לא יודעים איזה טופס להוריד. אז יש באמת מערך שנועד לעזור, יש לו שעות פעילות, יש לו מייל, טלפון, בכלל אתם יכולים גם לשלוח וואטסאפ, אפשר אס-אמס. אז תדעו שיש עם מי לדבר, גם אם אתם עכשיו נתקעים ולא מסתדרים, שווה רגע להרים טלפון ולעשות את הבירור. תודה על ההקשבה. מעולה, תודה ענבל. אז אנחנו, אני אקריא לכם רגע כמה מהשאלות שעוד לא הספקנו לענות עליהן, אבל שאלתם על למשל שלוחות, האם מדובר רק על חברות חדשות, או אם יש חברה שהיא כבר יש לה צוות, שיש לה איזושהי שלוחה בפריפריה, האם ניתן להרחיב את הצוות שם? אז חר. אנחנו מדברים רק על שלוחות חדשות ולא שלוחות קיימות, לא הרחבה של שלוחה קיימת, שלוחה חדשה לגמרי. אוקיי, האם שלוחות חדשות זה לשנתיים? זאת אומרת, האם אנחנו מבקשים מכם שהשלוחה תהיה רק שנתיים? בסדר, כי כתבנו פה 12 עד 24 חודש, אז השאלה כאילו אם השלוחה היא צריכה להיות עד שנתיים, זו השאלה. אני מניחה שהתמיכה שלנו היא עד שנתיים, אבל אם שלוחה קיימת, אנחנו נשמח לראות שהיא תישאר שם מעבר לשנתיים האלה. הכוונה שלנו לתת תמיכה בהתחלה, על מנת להרחיב את השלוחה, לבסס אותה, ושתישאר שם. זה לא, השלוחה אמורה להיות שם תמיד, התמיכה שלנו היא עד שנתיים. אני רואה שזה בגדול השאלות. אם יש עוד מישהו שעוד לא רשם בצ'אט, שואלים האם שלוחה זה גם בירושלים. כן, אזורי עדיפות וירושלים, אזורי עדיפות לאומית וגם כולל ירושלים. אם יש עוד שאלות שאתם מוזמנים, אנחנו באמת מעל ככה לאורך כל המפגש מעל 100 איש, 90 איש, יפה מאוד. מעולה. אפשר רגע שאלה? אפשר לשאול אותם. בנוגע לקול הקורא הראשון של שילוב יזמים, אני יודע שענית לי בצ'אט, אבל אני כן רוצה רגע לחדד את זה.
זכינו לעבוד עם הרבה מאוד מילואימניקים בתקופה האחרונה. בגדול זה מתחלק לשלושה סוגי אוכלוסיות: אלה שרוצים להשתלב בתעשיית ההייטק כשכירים, אלה שמנסים לפתוח עסק עצמאי, ואלה שרוצים לפתוח סטארט-אפ. השאלה היא האם הקול הקורא של יזמות טכנולוגית, הקול הקורא הראשון שדיברנו עליו עכשיו, עוסק רק בשלישי, או גם בשני ובשלישי, או בשלושתם יחד. הוא בעצם לא נוגע לאלה שהם שכירים. אנחנו רוצים, כי לשכירים יש הרבה פתרונות וגם הרבה חברות שבאמת בשנה האחרונה היו כמה וכמה יוזמות מבורכות, ולכן רצינו ביחד עם משרד הביטחון לתת כלי נוסף שהוא לא קיים היום, איך להיות יזם, איך להיות עצמאי, איך בעצם להיכנס לעולמות היזמות בעיקר. זה הרעיון של הקול קורא הזה. והאם למשרד הביטחון יש דרך ספציפית לפלטר את המילואימניקים שרוצים להיות יזמים בתחומים הטכנולוגיים? שאלה טובה. אנחנו עושים סקרים שוטפים, ויש להם בעצם כל הנתונים של האוכלוסייה. כן, יש להם את הדאטה שלהם. זאת אומרת, בסוף, אם אתה תרצה להתחבר אליהם, אנחנו נחבר אותך ואפשר לעשות את השיח הזה. זהו, רק נחדד שזה החברות עצמם, מי שמגיש כרגע צריך למצוא גם את האנשים שיצטרפו לתוכניות, זה חלק מהכללים, צריך, האחריות היא בעצם על מי שמגיש, לאתר גם את המשתתפים בתוכניות, ולחדד, זה יכול להיות גם תוכניות ללפני יזמות, אבל התוכניות, זה יכול לכלול גם תוכניות אקסלרציה למילואימניקים או משוחררים שכבר יש להם חברות עצמי. תודה רבה. אפשר לשאול שאלה? בבקשה. אז אני ראשת המחלקה למערכות מידע ומדעי המחשב במכללת אחווה, והתוכנית הזאת נשמעת מאוד מבורכת, ואני שמחה עליה. בתור אחת שמוציאה הרבה בוגרים בשטח אצלנו באזור הפריפריה, ושמאוד קשה להם למצוא מקום עבודה, ואיך אנחנו מחברים את הסטודנטים האלה אל כל היזמים האלה וכל החברות שפותחות עכשיו את השלוחות. האם יש דרך לפתוח איזשהו מאגר של בוגרים, של סטודנטים? בסדר, אז השאלה שלך היא יותר לשלב הבא. כרגע אנחנו בשלב שבעצם מגישים תוכניות, כל קורא באוויר, כמו שראיתם, או עד אמצע או עד סוף ספטמבר, עוד ה-25 בספטמבר לשלוחות. התוכניות עצמם יופעלו מדצמבר 24, ואז באמת התוכניות עצמם, לאחר שהם יסיימו ב-2025, אז נגיע לשלב שאת ציינת, זאת אומרת לשלב של החיבורים ושל הבוגרים ואיך מחברים אותו. אבל אפשר, יש הרבה מרכזי חדשנות שהקמנו בכל הארץ, שווה לראות שנייה מה יש באזור שלכם, ואולי אפשר להתחבר למרכז קיים שיכול גם לסייע בחיבורים. אפשר לשאול? יש לי שאלה. כן. בקשר לתוכנית יזמות למילואימניקים וחיילים משוחררים, האם התוכניות האלה יוכלו להיות מוכרות לתשלום בפיקדון של חיילים משוחררים? כן, בהחלט, כן. אוקיי, תודה. שלום. רציתי לשאול לגבי פתיחת שלוחות בפריפריה, על קצת יותר על המודל שאתם ככה, כשפתחתם את זה גם לעמותות ולמרכזי חדשנות, איך אתם חושבים שהמודל יכול לעבוד, כי בסוף התקצוב הוא לחברה עצמה, אז מבחינה ככה התשלומים לחברה, זו שאלה משפטית. אז התשלום הוא באמת עבור העובדים, אז מן הסתם זה עובר לחברת הייטק שתשלם לעובדים האלה, אבל יש מענק של הכשרה וליווי שאמור ללכת למי שבעצם מלווה את התהליך ועושה את ההכשרה ואת ההנגשה של הון אנושי לחברות הייטק. ובמרכזי חדשנות, אני חושבת שהאינטרס שלהם פה הוא לא כספי בהכרח. כל מרכז שנמצא באזור מסוים רוצה לראות את האזור הזה מתפתח ומעוניין, או המטרה שלו כן לפתח את האקוסיסטם ולהביא חברות לתוך האזור הזה. אז המוטיבציה שלו היא לא כספית, אבל כפי שציינתי, יש מענק של 100,000 שקל עבור הליווי ועבור
הנגשה של ההון האנושי וההכשרה שלו לקראת עבודה בחברות הייטק. בהחלט. אני גם מתכוונת לכסף עצמו. בסוף הוא נכנס לצורך העניין למרכז חדשנות ומשם הוא עבר. מרכז חדשנות משלם לחברה שעובדת בו. אחת, החברה יכולה להיעזר במרכז חדשנות כדי לשלם לעובדים האלה או כדי להעסיק את העובדים האלה, כדי שהעובדים האלה ישבו שם בפועל וכל התפעול של הדבר הזה יכול להתבצע במרכז חדשנות, אבל גם יכול להיות מצב שחברה תרצה לקבל את הכסף באופן ישיר כדי לשלם לעובדים שהיא מעסיקה. ובעצם המענק של ליווי והכשרה יכול ללכת למרכז חדשנות. אז אם אין עוד שאלות, אז באמת המון תודה לכולכם. אני רוצה לשאול עוד שאלה בבקשה. כן, אני, חשוב לי להבין לגבי הקול קורא של המילואימניקים, האם באמת, לא הצלחתי להבין אותך מקודם, אם תהיה איזושהי השמה בתום הקורסים שלהם? לא, המטרה היא בעצם איך להיות יזם, איך להיות יזמת. אנחנו גם רוצים שהתוכניות יוכלו בעצם להנגיש להם, גם בכלים שלנו, של הרשות, יש בעצם להנגיש להם איך לגשת למשל למסלול תנופה, איך לגשת לכל המסלולים שלנו. אנחנו לא דורשים השמה בקצה, בסדר? כי זה המטרה היא איך להצמיח עוד ועוד יזמים. אם זה לא היה ברור, התוכנית הזאת שאנחנו פותחים היום היא תוכנית ליזמות, היא לא תוכנית להשמה בהייטק, זה לתעסוקה. אז את אומרת שבעצם אתם מתמקדים ביזמות, לא בהכרח קידום להייטק בדברים אחרים. התוכנית שהוצאנו היום, נכון, כן. הבנתי, תודה. אז יש לי שאלה, כי אם הבנתי נכון, זאת אומרת, בטופס בקשה שראיתי, הטופס בקשה מתייחס כן טרמינולוגית לעולמות התעסוקה, הוא מדבר על השמה, הוא מדבר על הכשרות, אז לדעתי צריך לייצר עוד טופס מותאם, או להתאים את הטופס הזה, או שתגידו מה לעשות. אז יש כמה אשכולות, אז יכול להיות שיש אשכול 6 שהוא לדעתי המתאים, אנחנו בדיאלוג עם תפעול, בסדר? אבל תסתכלו על אשכול 6, הוא המתאים לזה. אז ללכת לפי המסמכים של אשכול 6? זו התשובה? כן. אוקיי. לי יש עוד שאלה. אוקיי, רק שנייה, עמי, אם אפשר רק עוד שאלה אחת בזה. כל שעברתם על זה פספסתי, אבל איך אני יכולה לדעת מה אבני הדרך לקבלת המענק לאורך ההפעלה של התפעולים? אז אמרנו, המקדמה היא בהפעלת התוכנית 35%, ולאחר מכן בעצם לפי אבני דרך, בדרך כלל זה כל רבעון. אבני הדרך נקבעים בוועדה, אבני הדרך נקבעים בוועדה פר תיק, ותקבלו את זה יחד עם הפרוטוקול. רגע, אז לפני כן אני לא אוכל לדעת באופן ספציפי? לא. אוקיי. אבל בכל מקרה מקדמה של 35% זה תמיד נכון? נכון. אוקיי. כן, עמי, מישהו שרוצה לשאול? כן, יש לי שאלה ועוד שתי שאלות נלוות. שאלה אחת, בקשר לעובדים הזרים, המומחים, האם הם פיזית חייבים לעבוד בארץ, או שהם יכולים להיות מושמים בחברה בארץ, אבל להישאר לעבוד בחול ולקבל כסף? כאילו, בגדול לעבוד בארץ אומר לשלם מס הכנסה בארץ, נראה לי. אבל פיזית להיות בחול, כי הרבה יכולים לחשוש להיות בארץ. אז המטרה שהם יהיו בארץ, כן, זה אחד מהמטרות שלנו, כי ראינו שחסר בארץ את אותם טלנטים, וזה הכוון. יכול להיות בוא נגיד, יכול להיות שבחודשיים, שלושה הראשונים, הם, אתה יודע, כל תהליך הקליטה, עד שמשהו משהו עולים על המזוודות ומגיעים, אבל בסוף ההעסקה צריכה להיות בארץ. אוקיי, שאלה נוספת, האם אפשר לגשת לקול קורא הזה של המומחים כקונסורציום? זאת אומרת, כמה חברות שעונות כמה... כן, בהחלט, בהחלט, כן. למעשה אנחנו מעודדים שתחברו לעוד גוף אחד או שניים או שלושה, ולהגיש תוכנית כמה גופים ביחד, זו תוכנית שהיא חזקה, שיש בה כמה שותפים, דווקא זה משהו שאנחנו מעודדים את זה. אוקיי, דבר נוסף,
זה האם חלק מחברי הקונסורציום סלאש האנשים שמתחייבים על על ההון העצמי, כן, הרי יש מאצ'ינג, אז יכולים להיות מחול. היה לנו כבר תקדימים כאלה. בכל מקרה, יהיה לכם, שתגישו את התוכנית, יהיה לכם גם שיח ישיר עם בודקים של הון אנושי, ששם בעצם יעריכו את התוכנית ויראו בדיוק מה המקורות ויבדקו. זאת אומרת, זה דיאלוג, זה לא ש... זה לא שובר את ה... זה כן. לא דיל ברייקר. אוקיי, תודה. לגבי התוכנית השלישית, ההשמה, שם בפריפריה, זה שנתיים, תוכנית על שנתיים, שאפשר לעודד לאנשים למצוא עבודה שם, ואז צריך שגם הג'וניור וגם הסיניור נמצא שם, או שזה יכול להיות הסיניור מרחוק והג'וניור נמצאים שם? הסניור לא יכול להיות מרחוק, זאת אומרת הוא לא חייב לגור בפריפריה, אבל הוא חייב להיות פיזית איתם, כאילו אם יש ליווי או מנטורינג או כל תהליך, מישהו צריך להיות אחראי על הקבוצה הזאת של הג'וניורים. הוא לא חייב להיות כל הזמן, אבל 3 ימים לפחות איתם, הוא לא יכול להיות קומפליטלי מרחוק. אז זאת אומרת שזו תוכנית מלא זמן, צריך, זה תפקיד מלא להיות איתם. 3 ימים לפחות פיזית בשלוחה הזאת, ושני ימים יכולים כולם להיות במטה, או הוא יכול להיות במטה, אבל כן. הוא לא חייב להיות מהפריפריה, למרות שאנחנו כן מעדיפים שגם הסניור יגיע מהאזור הזה, אבל כן, 3 ימים לפחות הוא חייב להיות אונסייט בשלוחה הזאת. שוב פעם לגבי המענק, זה מגיע לחברה שעושה את ה... שמלמד אותם או למעסיק? לא הבנתי את שני האפשרויות האלו. אמרתי, גם עניתי אבל גם הסברתי. כמובן התשלום לעובד חייב לבוא לעובד, אז מן הסתם החברה תקבל אותו ותשלם לעובד שהיא מעסיקה, ואת כן. ה100,000 שקל של הכשרה וליווי זה עבור הגוף שעזר להביא את ההון האנושי ולאתר אותו ולעזור במהלך הזה, לגוף שתכלל את כל המהלך. יופי, תודה. מעולה, אז אנחנו המון תודה, תודה על הזמן ועל העניין והשאלות. אנחנו בטוחים ששלושת האתגרים האלה... אני רציתי עוד שאלה אחת קצרה. לעניין כן. ההון האנושי של היזמות בחברה הערבית לנשים, אז אנחנו ניגשנו שנה שעברה עם הטכניון וכן היה מסלול כזה, אז אני איך שהבנתי שזה לא קיים השנה? זה רק לחיילים? כרגע כן, השנה שעברה... תוכניות לנשים, כן. כרגע אין תוכניות קול קורא פתוח ליזמות עבור נשים או אפילו ערבית. אוקיי. תודה. בסדר. תודה. יפה, אז המון תודה לכולם, ואנחנו מחכים לתוכניות שלכם, מה שנקרא. שיהיה בהצלחה לכולם. בהצלחה. תודה.